Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war.
אני פותח את הישיבה ה-68 של המשפט. בית המשפט נותן החלטה מספר 72. הננו נעתרים לבקשת היועץ המשפטי ומרשים הצגת סרטים להמחשת דבריהם של עדי התביעה, בתנאי שהסרטים יאומתו באופן מספיק. מטעמי ביטחון, ההפעלה באולם בשעת ההקרנה לא יורשה הקהל פרט לעיתונאים להיות נוכח באולם בית המשפט בשעת ההקרנה. אבקש את מר דינור לעלות לדוכן העדים. אבקש שקט באולם. אדוני מדבר עברית? בבקשה לשים את הכיפה על הראש. ואת היד הימנית על התנ"ך, ויגיד, אני נשבע באלוהים, אני נשבע באלוהים שעדותי במשפט זה שעדותי במשפט זה תהיה אמת, תהיה אמת, כל האמת כל האמת ורק האמת. ורק האמת. מה שמו המלא, אדוני? דינור שם- יחיאל יחיאל? דינור יחיאל יחיאל דינור. דינור. ד' י' נ' ו' ה'. כן. אדוני יכול לתת את עדותו בישיבה. אני יכול לשבת בבקשה. מר דינור, אתה גר בתל אביב ברחוב מגידו 8. כן, אתה סופר. נולדת בפולין, כן, ואתה מחבר הספרים סלמנדרה, בית הבובות, השעון מעל הראש, וקראו לו פיפו. כן. מה הסיבה שבגללה חסית בשם הספרותי קצטניק, מר דינור? אין זה שם ספרותי. אינני רואה את עצמי כסופר הכותב דברי ספרות. זוהי כרוניקה מתוך הפלנטה אושוויץ. הייתי שם בערך שנתיים. אין הזמן שם כפי שהוא כאן על הכדור הארץ. כל שבר רגע הולך שם על גלגלי זמן אחר. לתושבי פלנטה זאת לא היו שמות. לא היו להם הורים ולא היו להם ילדים. הם לא לבשו כדרך שלובשים כאן. הם לא נולדו שם ולא הולידו. נשמו לפי חוקי טבע אחרים. הם לא חיו כפי החוקים של העולם כאן ולא מתו. השם שלהם היה המספר קצטניק. הם לבשו שם
יש לי פה. כן, זה מה שלבשת שם. זהו הלבוש של הפלנטה הקרויה אושוויץ. ואני מאמין באמונה שלמה. שעליי להמשיך בשם זה כל עוד שהעולם לא יתעורר אחרי צליבת העם למחות את הרעה הזאת, כשם שהאנושות התעוררה אחרי צליבת אדם אחת. אני מאמין באמונה שלמה שכשם באסטרולוגיה הכוכבים משפיעים על מזלנו, כן הכוכב האפר אושוויץ עומד למול כדור ארצנו ומשפיע עליו. אם אני יכול לעמוד כאן לפניכם היום ולספר את הקורות מתוך הפלנטה הזאת, אם אני הנפיל של הפלנטה הזאת, יכול להיות כאן עכשיו, הרי אני מאמין באמונה שלמה שזה הודות לשבועה שנשבעתי להם שם הם נתנו לי את הכוח הזה. השבוע הזו הייתה השריון בו נכנסתי לכוח עליון מחוץ לדרך הטבע שהוחל אחרי זמנו של אושוויץ, שנתיים בהיותי מוזלמן לעבור את זאת, כי הם הלכו ממני, תמיד הלכו ממני, נפרדו ממני, ובמבט עינינו הייתה השבועה הזאת. קרוב לשנתיים ימים הלכו ממני, ותמיד השאירו אותי אחריהם. אני רואה אותם, הם מסתכלים בי, אני רואה אותם, שב נא מרדין. מה יש? אני ראיתי אותם אולי תרשה לי, ליד התור. אולי תרשה לי מרדינור, אני אציג לך מספר שאלות אם טוב הדבר בעיניך. אני זוכר, לא, מר דינור, כן. תשמע מה שאמר היועץ אז- המשפטי. אנא. רגע אחד, רגע. תשמע עכשיו לי. לא, מר דינור. שקט. שבו במקומכם בבקשה, אני מבקש מאוד, כן? כל אחד ישב במקומו. שבו במקומכם. שבו. אני אצטרך להפסיק. כן,
כן. אני מצטער מהאוזן, אנחנו נצטרך להפסיק את הישיבה, אני חושב, אלא אם הוא יוכל אני מיד חושב שזה יהיה להתאושש. קשה מאוד. מה? לא ציפיתי. אולי עוד חצי רגע ונראה. בינתיים אני מבקש שקט, כן? הגברת שם. טוב, אז בבקשה. טוב, תיגשי אליו. זו אשתו שלי. זה אביה, כן? לא, אין כאן. אינני חושב שיש אפשרות להמשיך. אנחנו נפסיק את הישיבה עכשיו, ואדוני יודיע לנו מה מצבו של העד ואם הוא בכלל יוכל לתת את עדותו היום. ואני מבקש לעשות את זה בקרוב. אתם בינתיים תוציאו אותו. בית משפט! בהיותנו במחנה די, בצריף 25, ראיתי פעם באחד הימים את עוזרו של מפקד הצריף הולך עם צינור גומי להלקות את מישהו. הלכתי אחריו, ראיתי שהוא ניגש אל אחד המיטות, אל אחד הדרגשים, ומצווה אל אחד הנערים כבן 14 לרדת מהמיטה והתחיל להלקות אותו. עמדנו שם כמה נערים מסביב והסתכלנו במחזה. מחזה כזה אפשר היה לראות לעתים קרובות אצלנו בצריף, אבל הפעם הזאת קרה משהו מיוחד במינו. הנער הזה לא צעק, לא בכה, אפילו הנחה לא הוציא מפיו. עמדנו מסביב ואנחנו סופרים איתו עם המלכה את המכות. סופרים 20, 30, וכולנו משתוממים. כדבר הזה עוד לא ראינו. לא צעק, לא שום דבר. אחרי המכה 40, הפך אותו על הארץ והמשיך להלקות אותו על הרגליים, על הפנים, על הגף, והוא שום דבר, כאילו לא אותו מלכים. הוא גמר להלקות אותו 50, ועזב אותו, אז ניגשנו אליו כמה נערים ועזרנו לו לקום מהרצפה. שאלנו אותו, מה עשית? למה הלקו אותך? אז הוא ענה, זה היה כדאי. הבאתי לחברים שלי כמה סדרי תפילה, שיהיה להם במה להתפלל. ברחוב. עוד לא הספקנו להיכנס לצריפים,
והגיעה עוד פקודה, כל הנערים אל מגרש הכדורגל. היה שם במחנה מגרש כדורגל, וכנראה עשו את זה בשביל הצוענים. אני אף פעם לא... בשביל הצוענים שהיו במחנה הזה לפני זה, והושמדו כמה שבועות לפני זה. כל מפקד צריף הביא את הנערים שלו על המגרש הכדורגל. התכונה הייתה שם גדולה. הפקיד הראשי, כל הפקידים של המחנה, כל הקאפו, מפקדי צריפים, התאספו על המגרש וסידרו אותנו בהונדרטשאפטן, קבוצות של 100. מישהו הפיץ שמועה שעומדים לקחת אותנו לאסוף את יבול תפוח אדמה בסביבות אושוויץ. ככה סידרו אותנו בקבוצות, היינו 2,000 נערים. פתאום עבר רעד על המגרש, כאילו זרם חשמל היכה בנו. המלאך המוות הופיע. מי זה? דוקטור מנגלה הופיע, רכוב על אופניים שלו. מישהו ניגש אליו, לקח את האופניים ממנו והשין אותו על יד הצריף. אני עמדתי במאה, והוא הגיע על ידי שם, הקבוצה שלי עמדה על יד הכביש. שם את ידיו אחורנית שלובות, שפתיו כרגיל היו צמודות, עלה על המגרש, הרים את ראשו כדי שמבטו יוכל להקיף את כל המגרש. אז נפל מבטו על נער קטן כבן 15, אולי בן 14, משהו בגיל כזה, שעמד לא רחוק ממני בשורה הראשונה. זה היה נער מגטו לודז'. אני זוכרת ככה טוב מאוד פניו, היה בלונדיני, רזה, מאוד שרוף מן השמש, ופניו היו מלאי נמשים. הוא עמד בשורה הראשונה, מנגלה ניגש עליו ושואל אותו, wie viel Jahr hast du? בן כמה אתה? הנער רעד ואמר, אני בן 18. תכף ראיתי שדוקטור מנגלה מאוד מתרגש והתחיל לצעוק, אני אראה לכם. אחרי זה התחיל לצעוק, הביאו לי פטיש, מסמרים ולייסט, כזה קרש צר. תכף רץ מישהו, ואנחנו עומדים, מסתכלים עליו בדומיה מוחלטת, דממת מוות שוררת על המגרש. הוא עומד באמצע, וכולנו מסתכלים עליו. בינתיים הגיע זה עם הכלים, ואז כשהוא עמד כבר האדם הזה עם הכלים על יד דוקטור מנגלה, אז ניגש מנגלה אל נער אחד שעמד שם לא רחוק, נער גבוה. תרים קולך בבקשה. נער גבוה היה זה, עמד בשורה הראשונה, פניו היו עגולים, נראה טוב. ניגש אליו דוקטור מנגלה, תופס אותו בכתפו ומביא אותו אל שער מגרש הכדורגל. היה 2 שערים של מגרש כדורגל רגיל. כן. 2 נערים שגולים שמים. כן. הוא מוביל אותו בכתפו ככה, וזה עם האדם הזה עם הלייסטים, עם הכלים, גם כן הולך. מעמיד אותו על יד השער, ומצווה לדפוק את הלייסט הזה, את הקרש הזה, בגובה מעל ראשו של הנער. ככה שיצר כאין דלת, כאין עוד דלת. ואז ציווה דוקטור מנגלה לקבוצה הראשונה לעבור מתחת ללייסט הזה. מתחת לקרש. מתחת לקרש. הקבוצה הראשונה התחילה ללכת בשורה עורפית. האם הוא אמר לכם מה יקרה לכם אם תיגעו בקרש? אנחנו כבר לא צריכינו... מה הבנת? הבנו שהקטנים, אלו שלא מגיעים לקרש, הגובה שלהם לא מגיע עד לקרש, הולכים למוות. כך. כן. האם היה ברור לך שיש, או האם חשבת שיש גם איזו משמעות אחרת? לא. לאותו קרש? זה לא היה שום משמעות אחרת. שום משמעות אחרת. זה היה לכולם ברור ב100% בשביל מה זה הולך. כולנו התחלנו להתמתח, כל אחת רצה עוד להשיג עוד חצי סנטין, עוד סנטין גובה. גם אני רציתי להתמתח קצת, אבל תכף התייאשתי. ראיתי שגם נערים יותר גבוהים ממני
לא משיגים את הגובה הדרוש, ראשם לא נוגע בקרש. זאת אומרת, כולם עברו תחת הקרש. כן, בשורה העורפית עברו כולם, וכל אחד שראשו לא נוגע בקרש, הולך לצד השני של המגרש בין הקטנים המיועדים למוות. אחיך הצליח לנגוע בקרש? אחי עמד על ידי. אותו, בכלל אני כל כך הייתי עסוק איתי שלא ראיתי איך, לא דאגתי בשבילו. היות הוא היה מהנערים הגבוהים, הוא היה בן 16, במקרה אותו יום היה יום הולדתו ה-16. אני עמדתי ככה... הוא הצליח לנגוע בקרש? כן. עמדתי ככה מיואש לגמרי, חשבתי, החיים שלי נגמרו כאן. ואז פתאום לחש לי אחי ואומר לי, אתה רוצה לחיות? תעשה משהו. ואני ככה כאילו התעוררתי מתרדמה והתחלתי לחפש דרך הצלה. ראשי עבד במהירות, פתאום נתקלו עיניי באבנים הפזורות על ידי. חשבתי, אולי מזה אפשר להינצל. התכופפתי, כולנו אנחנו מידת דום עמדנו בשורות. התכופפתי בלי שירגישו, הרמתי כמה אבנים קטנות ופתחתי את צרוכי הנעליים שלי והתחלתי לדחוף אבנים לתוך הנעליים. מילאתי, היו לי נעליים חציות קצת יותר גדולות מפי מידתי. מילאתי את הנעליים שלי עם אבנים מתחת לעקף ועמדתי ככה, השגתי עוד איזה 2 סנטימטר. חשבתי אולי זה יספיק. בינתיים ראיתי שאני לא יכול להחזיק מעמד. עמידת דום בין אבנים בתוך הנעליים זה לא מן הדברים הקלים. אמרתי לאחי שאני עומד לזרוק את האבנים מתוך הנעליים. אז היא אמר לי, אל תזרוק, אני אתן לך משהו. הוא נתן לי כובע, ואני קראתי את הכובע על 2 חתיכות, והתחלתי לדחוף את המרטוטים של הכובע לתוך הנעליים שלי, קצת יותר רך בנעליים שאני אוכל לעמוד. אבל נקצר, מר קליינמן. ובכן, אתה עברת... טוב, אבל זה בכל אופן נשמע איך הוא עבר. בבקשה. כן? עמדתי ככה 10 רגעים עם אבנים והסמרטוטים בתוך הנעליים, וחשבתי אולי כבר אני אוכל להגיע. בינתיים, אחרי כ10 רגעים, בינתיים ממשיכים כל הנערים לעבור שם. 2 מגיעים, 2 לא מגיעים לגובה הדרוש. עמדתי, בסוף אחי התחיל להסתכל עליי, אומר, זה לא מספיק גבוה בשביל הזה. והתחלתי גם לפחד, אולי אכשל בדרך שאני אלך שם מתוך התרגשות, ירגישו שיש לי משהו בתוך הנעליים. אז אמר אחי וביקש איזה נער בסורה השלישית שיש לו פרספקטיבה יותר גדולה, שהוא יעריך אותי איזה גובה. אז כולם אמרו שאין לי שום סיכוי להגיע לגובה הדרוש. אז התחלתי לחפש תחבולה, לברוח לבין הגדולים שכבר עברו את הקרש. את הסלקציה. כן. הם הסתדרו בשורות בהונדרשאפט ממול. כן. והקטנים, שאלו שלא השיגו את הגובה הדרוש, הסתדרו אותם בחצי השני של המגרש. וקטנים אלו כל פעם ניסו להתפרץ משם, להצטרף אל הגדולים. אבל תקצר עכשיו. כן. בסדר. אז אני הסתננתי לבין הגדולים. חשבתי לרגע עד שכבר ניצלתי, ואז ניסה נער אחד, עוד נער אחד להתגנף לתוך הקבוצה הגדולה הזאת, ודוקטור מנגלה הבחין. התחיל לצעוק על ראשי המשמר והקפוס, הוא אומר, מה אתם עושים כאן? סבוטאז'ה. וציווה על כל הקבוצה הזאת להעביר אותנו שוב פעם מתחת לקרש. חשבתי, שבתתי לרגע, וכשהעבירו אותנו בדרך שוב פעם אל הקרש, בדרך ברחתי שוב לתוך המקום הישן שלי, בכוח הקבוצה שלי. זה היה מעבר צר, והשומרים צריך היו ללכת לפני זה ואחרי זה, בצד ככה שלא הפחידו, ואני התגנפתי לתוך הקבוצה הישנה שלי. שעברה את ה... לא, היא עוד לא עברה. חשבתי, חצי שעה גם כן כדאי לחיות עם אשליה. משם, אחרי רבע שעה, שוב פעם ברחתי לבין הגדולים. אף אחד לא הבחין, וככה נסתיימה הסלקציה הזאת. כ1,000 נערים לא השיגו את הגובה הדרוש. מה קרה איתם? 1,000 מבין 2,000. 1,000 מבין 2,000 לא השיגו את הגובה הדרוש הזה. מה קרה איתם? כשגמרה הסלקציה הזאת, העבירו את כל 1,000 אלו שהשיגו את הגובה, עוד לא היה מספיק בשביל מנגלה, אז הוא בדק אותם גם את הגוף.
עברנו עם הרול קומנדו בכל המחנות של בירקנאו, A, B, C, D, E, F, גם הקרמטוריות. נכנסת לתוך הקרמטוריות? כן. ראית את זה בפנים? כן. אנחנו היינו צריכים לקחת את העצים שהיו סביב הקרמטוריום בשביל השריפה. היינו צריכים לפעמים לקחת בשביל הסקה סדירה למחנות. וכאשר גמרנו את העבודה והיה עוד זמן והיה קר, הקאפו של הזונדרקומנדו ריחם עלינו ואמרנו, ילדים, בחוץ קר, תתחממו בתאי הגזים, אין שם כרגע אף אחד. והייתם נכנסים להתחמם בתאי הגזים? הלכנו להתחמם באנטקליידונגסראום ובתאי הגזים. כן. לפעמים כמובן קרה שכאשר הגענו לקרמטוריום אמרו עכשיו אתם לא יכולים להיכנס, יש אנשים בפנים. לפעמים לקחנו, זה היה מקרמטוריום מספר 3 אחרי ששרפו אותו, את האפר, ובחורף היינו צריכים להשתמש באפר לכבישים נגד הקור. השתמשתם באפר אדם? באפר אדם, כן. ולפזר על פני דרכים? כן. לאיזה מטרה? שאנשים יוכלו ללכת על הכביש. שלא להתחלק? לא להתחלק. בתוך המחנה. זה היה בדיוק בתוך המחנה C. לקחנו מהקרמטוריום מספר 3 את האפר והעברנו אותו מי נתן את ההוראות לך? באנו עם אחד מהבלוקלטסטרים, ושם קיבלנו את עגלה אפר פעם, ופיזרנו אותו במחנה C. בלוקלטסטר זה היה יהודי, כן? לא, לא תמיד, לפעמים, אבל בדרך כלל הבלוקלטסטרים שהלכו עם הרול וגן שלנו לא היו יהודים. והם קיבלו את ההוראות ממי? הם כנראה קיבלו בסידור עבודה את ההוראות מה לעשות. שום דבר. כמה רגעים כל כך חלשים היינו. נתקלת אז, אותה שעה, או באותם שבועות, באיזו תופעה מזעזעת מיוחדת? כן, אנחנו הועברנו בסוף מרץ, באפריל, למחנה הקרוי צלטנלאגר, והתנאים היו שם נוראים. הצפיפות הייתה כל כך גדולה שאנשים העדיפו לישון בחוץ בתוך הבוץ. ופעם הייתה הפצצת אוויר, על ידינו היה מחנה SS, ופצצה אחת כנראה הוזרקה שנייה לפני כן, ולכן נפלה לתוך המחנה שלנו, לתוך צלטנלאגר, וראיתי למחרת אנשים שאוכלים בשר בני אדם. ראית קניבליזם? כן. אסירי המחנה. כן. אכלו בשר אסירים אחרים. כן. אסירים מתים? כן. שקורבנות של ההפצצה, זה מה נכון. שרצית לומר. אחרי ששוחררת, מר בקון, Die am Fensterplatz gegenüber saßen von mir, sagte er, wer hat das Fenster aufgemacht? Noch einmal. Und dann, ohne eine Antwort abzuwarten, nimmt er seine Pistole und hat den, der am Fenster saß, der das Fenster aufgemacht hat, dem hat er eine Kugel durch den Kopf geschossen
und dem daneben saß, der gar nichts damit zu tun hatte, eine Kugel durch den Hals. Es war... Entschuldigen Sie. Ja. כשבטרזין, bemühen Sie sich. כשבטרזין עלינו על הרכבת אשר הייתה עתידה להוביל אותנו לבירקנאו, אמנם לא ידענו אז לאן הדרך. חשבתי שאני עושה מעשה גדול לעצמי, הזדרזתי וקפצתי אל תוך הרכבת והתיישבתי ליד החלון. כבשתי לי מקום ליד החלון והייתי מאוד גאה על עצמי ועל הישגי זה. מולי ישבו שני צ'כים וגרמני אחד, גם על ידי ישבו שני אנשים, ישבנו 3 איש על כל ספסל. עוד לפני צאתה של הרכבת הודע לנו שאסור כל פתיחת חלון, אסור לפתוח, אסור להשליך מבעד לחלון דבר. לאחר כ-20 או 25 דקות נסיעה פתח הצ'כי אשר ישב למולי מן הצד השני של החלון, פתח את חבילתו וצידתו באוכל ורצה לאכול. מיד קפץ אל תוך הקרון איש אס-אס. בכל קרון היה איש אס-אס אחד ממונה על השמירה. לא, איש האס-אס היה בפנים, אני מבין. הוא לא קפץ לתוך הקרון. ניגש. Wo stand der SS-Mann? Der stand hinter mir, ich saß mit dem Rücken zur Fahrtrichtung und er stand hinten, also... איש האס-אס עמד מאחורי גבי, אני ישבתי כשגבי בכיוון הנסיעה, וכן איש האס-אס עמד מאחוריי. קפץ איש האס-אס, שהרי בכל קרון היה איש אס-אס לשמירה, ושאל בקול גדול, מי מכם פתח את החלון? נסתררה דומיה מועקה, ועוד פעם פנה איש האס-אס לשכני בשאלה מי פתח את החלון. ולאחר שלא השיב איש על שאלה זו, הוציא איש האס-אס ושלף את אקדחו וירה כדור בראשו של האיש שמולי ובעורפו של האיש שיושב לידי כדור אחר. העד מתנצל על הפסקותיו. אני לא הבנתי, אלה שנעשו את הצ'כים והגרמנים לא היו יהודים? Die den Tschechen und der Tscheche und der Deutsche, die fuhren, waren nicht Juden? Das waren Juden, die waren aus Theresienstadt. Da קוראים להם צ'כי וגרמנים In dem Waggon waren nur Juden. כן, היו אלה יהודים מטרזין. Theresienstadt gab es nur Juden. כולם יהודים. Ja, nur Juden, sicher. אתה עוד רק יהודים. רצית עוד להסביר משהו. Sie wollten noch etwas erklären. Ja, ich wollte mich verbessern. Ich saß mit dem Rücken zum SS-Mann, mit dem Gesicht zur Fahrtrichtung. Und die beiden, die erschossen wurden, das heißt, einer war sofort tot und der andere, der hat noch vielleicht, ich weiß nicht, 12 Stunden, 15 Stunden gelebt. Und wir durften ihm keine Hilfe bringen, wir durften gar nichts machen. Der eine, der war tot nicht und der hat mit seinen groß erstaunt aufgerissenen leeren Augen saß der da und wir mussten ihn festbinden, dass er nicht vorne überkippt. Und der andere, der nebendran saß, der noch 15 Stunden, vielleicht 12 Stunden, 15 Stunden bis spät in der Nacht gewimmert hat und hat aus dem Hals geblutet. Es war ein Arzt bei uns im Waggon, aber der SS-Mann hat verboten, dass man ihm Hilfe bringen durfte. Wir durften gar nichts machen, bis er tot war. Und dann haben wir ihn ebenfalls festgebunden, damit er nicht vornüberfällt. אני עוד רציתי לתקן, הפנים שלי היו בכיוון הנסיעה ומאחורי גבי עמד איש האס-אס. אותם שני האנשים אשר נורו, האחד מהם מת מיד בו במקום, השני עוד חי אולי 12 או 15 שעות. אסור היה לנו להגיש לו כל עזרה, לעשות דבר. את המת אשר היה שם בעיניו הגדולות, המבוהלות, הנפחדות, המופתעות, קשרנו, היה עלינו לקשור כדי שלא ייפול, כדי שהגופה לא תיפול. את השני אשר עוד הילל ושתת דם,
אומנם היה רופא בקרון, אבל אסר עלינו איש האס-אס לעשות דבר, להגיש לו כל עזרה עד שמת. את השני גם כן, לאחר שמת, היה עלינו לקשור כדי שהגופה לא תיפול. Wir dürften dem... כן, מר האוזנר, מה השאלה הבאה? כן. וכך הגעתם עם שני המתים לאושוויץ-בירקנאו. So sind sie mit den beiden Leichen bis Auschwitz-Birkenau gelangt. Bis Birkenau wird. Oder Mechaniker. Und wenn man dich fragt, wie alt du bist, macht dich auf jeden Fall 5 Jahre jünger. Und wenn man dich fragt, ob du gesund bist, sagst du ja, du darfst hier im KZ nie krank sein. Und da habe ich gefragt, wo sind wir eigentlich? Und da sagt er, in Auschwitz-Birkenau. כן, היה עלינו לרדת שם בחיפזון, בתוך גידופים ומכות, היה עלינו לרדת מהר ולעמוד בשורות 4 איש בכל שורה, ואני הייתי השמאלי. ניגש אליי עציר ותיק אחד ושאל אותי אם יש לי עדיין כסף או שעון, שהרי מגיע אני מטרזין ואולי יש עוד בידי דבר מה. ובלי לחשוב הרבה מסרתי לידיו את השעון שלי, ואז אמר לי אולי בתור הכרת טובה שהנה כאן לפניכם אנשי אס-אס, כי שלחה איש האס-אס למקצועך, ענה לו שאתה מסגר או חשמלאי או מכונאי, כי היא שלחה לגילך, עשה עצמך צעיר יותר ב5 שנים לפחות. כי היא שלחה אם בריא אתה, אמור לו שכן, אסור כאן אף פעם במחנה הריכוז להיות חולה. וכששאלתי אותו היכן אנו, לאן הגענו, אמר לנו באושוויץ בירקנאו. ואז עברת את הסלקציה המפורסמת של אושוויץ. Und so haben sie die berüchtigte Auschwitz-Selektion überstanden. Ja, die Selektion, die war eigentlich dann etwas später, nicht? Da gingen wir in Gänsemarsch, da stand ein SS-Offizier, stand auf einem Tisch und wir mussten so im Gänsemarsch vorgehen und der hat jeden einzelnen von uns gefragt, Beruf, Alter. Vor mir war ein Mann, ein guter Bekannter von mir, mit dem ich mich in Theresienstadt schon angefreundet hatte. Er war ungefähr 1,80 Meter groß, ein Anwalt, Skimeister von der Tschechoslowakei, Champion de Ski, ich glaube, das heißt Skimeister, ja, auf Deutsch, ein Skimeister von der Tschechoslowakei. Und er hat den gefragt, Beruf, und da sagt der Rechtsanwalt, und da hat er gleich nach rechts gezeigt. Und da kam die Reihe an mir und da sagt er zu mir, Beruf, und da habe ich gesagt, Feinmechaniker. Alter, habe ich gesagt, 38, ich war damals schon 43. Und Gesundheit ausgezeichnet. Und da hat er mich sehr prüfend von oben bis unten angeschaut. Ich war etwas mit Blut verschmiert von meinem Gegenüber, der da angeschossen worden ist im Zug. Und ich sah auch sonst wahrscheinlich nicht sehr vertrauenerweckend aus. Wir haben ja nichts gegessen, nichts getrunken gehabt die ganze Zeit während der ganzen Bahnreise. Und da fragte er, wie lange im Fach? Und da habe ich gesagt, 24 Jahre, sehr geistesgegenwärtig. Und da hat er nach links gezeigt und so bin ich auch nach links gegangen. Und nachher, wie wir abgezählt worden sind, waren wir, ich glaube, an die 200, 210, 212 darum, von dem Transport von 1200 und der zweite Transport, der ist restlos vergast worden. Also der Transport, der direkt nach uns fortging, der ist ganz vergast worden. זה היה קצת לאחר מכן, אותה סלקציה. אנחנו התקדמנו בשורה עורפית, בשורה אינדיאנית, ועמד שם על שולחן איש אס-אס אחד, והוא שאל כל אדם למקצועו ולגילו. לפניי היה איש אחד, מכרי הטוב, אשר עמו התיידדתי עוד בטרזין, גובהו 1.80 מטר, והוא היה אלוף המגלשים במקומו, נדמה לי בצ'כוסלובקיה. הוא היה אלוף המגלשים. נשאל למקצועו, אמר עורך דין, מיד הורה לו אותו איש ימינה. הגיע תורי, נשאלתי למקצועי, עניתי, אני איש מכונאות עדינה. נשאלתי לגילי, אמרתי, אני בן 38, למעשה כבר הייתי אז בן 43.
מה מצב בריאותך? שאל, עניתי מצוין. אז בחן אותי בשתי עיניים כי בגדיי היו מגועלים מדם מן המת אשר לידו ישבתי ברכבת, ובכלל לא נראיתי במצב טוב ביותר, שהרי לא אכלנו ולא שתינו במשך כל זמן הנסיעה. שאל אותי כמה זמן נסעתם? עניתי כמה זמן עבדת במקצועך? עניתי כ-24 שנים. ואז הפנה אותי שמאלה. כשמנו את מספרנו אשר פנינו שמאלה הניצולים, היה מספרנו כ-200, 210, 212 מכל המשלוח אשר מנה לכתחילה 1,200 או יותר. האחרים כמובן הועברו להמתה בגז. הרכבת אשר יצאה אחרינו באותו משלוח כולה הופנתה להמתה בגז. מה עשו איתך, אדון אופנהיימר? מה עשו איתך לאחר מכן? Hier wird zum Tod wegen Sabotage zum Tod durch Erhängen verurteilt. Das Urteil wird sofort vollstreckt. שם ישנו על גבי רצפת הבטון החשופה. היה קר מאוד, היה זה כבר בערך נובמבר. ביום פירקנו חלקים ואביזרים של המכונות שעוד היו ראויים לשימוש, והטענו אותם על גבי המשאיות למשלוח לגלייביץ. בערב היה עלינו לקלף תפוחי אדמה בשביל יום המחרת. היינו רעבים מאוד, וכך ניסה כל אחד, כפי שכינינו זאת אז בכינוי יפה, לארגן לעצמו משהו, דהיינו להשיג כמה תפוחי אדמה. ביציאה בדקו אותנו על ידי מישוש. האיש שלידי, צ'כי, היו לו 6 עד 7 תפוחי אדמה. אני, שהייתי פחות זריז, היה לי רק תפוח אדמה 1. נרשמנו, רשמו את מספרנו אשר היו הלא מסומנים על גבי הזרוע, בערב יום המחרת במפקד קרא מפקד המפקד במספרנו ב-12,793 כאן נדון למוות בתלייה בעוון חבלה. גזר הדין יבוצע מיד. Warum trinken Sie nicht von dem Wasser? כן, בבקשה, מר אופנהיימר, תואיל להמשיך. Der Tscheche wurde dann aufgehängt. Tscheche meinen Sie tschechischer Jude? Der tschechische Jude, ja, es handelt sich immer nur um Juden. Der tschechische Jude wurde aufgehängt. Und zwar nicht auf eine Art, wie man sonst aufgehängt wird, dass man auf eine Kiste gestellt wurde und das wird dann weggestoßen, sondern er wurde aufgezogen. Es war ein sehr qualvoller Tod. Und dann kam die Reihe an mich und wie ich schon einen Strick um den Hals hatte, sagte der Lagerführer oder der Interimslagerführer, sagte, das ist ja der nur die eine Kartoffel hatte. Und da sagte der andere SS-Mann, ja, sagte auch, da hängt den 2 Stunden mit den Händen auf. Ich glaube, in dem Moment wäre es mir sehr viel lieber gewesen, wenn ich richtig aufgehängt worden wäre. Die Hände wurden mir auf dem Rücken zusammengebunden und ich wurde so aufgezogen. Die Natur, die ist Gott sei Dank sehr viel barmherziger wie die Menschen. Ich habe sofort nach diesem ungeheuren Schmerz sofort die Besinnung verloren. Und ich weiß nicht, wie lange es hing. 1 Minute, 2 Minuten, 5 Minuten, 8 Tage, ich habe keine Ahnung. Ich glaube nicht, dass ich sehr lange dort hing. Ich bin wieder wach geworden, wie ich schon auf dem Fußboden in der Maschinenhalle wieder lag. Und ein Arzt, der bei uns im Transport war, der hat versucht mit aller Gewalt meine Arme, die waren ja ausgekugelt, um die wieder einzukugeln. Und ich habe dann die ganze Nacht durch Kompressen bekommen, kalte Kompressen bekommen. Am nächsten Tag musste ich selbstverständlich
genauso wie vorher weiterarbeiten. Was? Weiter? Weiterarbeiten. Ich musste genauso wieder in der Transportkolonne arbeiten. Die Freunde, die haben natürlich ihr Möglichstes getan, um mir möglichst leichte Arbeit zu geben. Das war schon sehr schwer. Aber Sie haben den nächsten Tag weitergearbeitet? Ja, ja, ich musste weiterarbeiten, ja. Sonst wäre ich ja richtig aufgehängt worden. הצ'כי נתלה, שאלת אב בית הדין, זה היה יהודי צ'כי. התשובה כן יהודי, תמיד מדובר ביהודים. היהודי הצ'כי נתלה ולא באופן המקובל על ידי צימת ארגז אשר נמשך מתחתיו לאחר מכן, אלא פשוט תלו ומשכו אותו מעלה בחבל. לאחר מכן הגיע תורי. כשהייתה כבר העניבה על צווארי, אמר מפקד המחנה, זה הלא האיש אשר גנב רק תפוח אדמה אחת, ואיש האס-אס השני ענה כן. הוא הורה, תלה אותו שעתיים בידיים. באותו רגע הייתי מבקר אילו נתליתי תליה ממש. ידיי נקשרו לגבי וכך משכו אותי מעלה. אולם טבע האדם, הטבע הוא כנראה רחום יותר מאשר האנשים. איני יודע, אני איבדתי את ההכרה, איני יודע אם הייתי כך 2 דקות או 5 דקות או 10 דקות או 8 ימים. התעוררתי כשאני מוטל שוב על רצפת אולם המכונות ורופא עמל להחזיר את זרועותיי לפרקיהן מהן הוצאו והניח עליהן תחבושות קרות. למחרת היה עליי שוב לצאת לעבודה. עבדתי בפלוגת ההובלה. ידידיי ניסו לעזור לי ולאפשר לי ככל האפשר עבודה קלה. כאן שאלת אב בית הדין, למחרת היה לך כבר לעבוד. כן, היה לי לעבוד, אחרת היו תולים אותי. מר אופנהיימר, מה קרה בסביבות חג המולד של שנת תוך חצי שעה נצא שוב לדרך. Nur ich habe eine sehr schmerzhafte Leistendrüsenentzündung gehabt. Ich konnte schon nicht mehr gehen. Und ich habe den beiden Freunden, die mich gestützt haben auf dem ganzen Transport, denen habe ich gesagt, sie sollen doch allein weitergehen, denn ich könnte ja gar nicht mehr, ich könnte ja meine Beine nicht mehr aufheben. Mir sei schon ganz egal, wo ich umkomme. Lieber dann schon hier in Blechhammer, als wie unterwegs auf der Landstraße. Und dann haben die beiden Bekannten haben dann dezidiert, sie wollen dann lieber bei mir bleiben, als wie den Transport mitmachen. Und wir haben uns in eine andere Baracke in Betten gelegt und wir haben versucht zu schlafen. Die SS war abmarschiert, das wussten wir mit fast allen Häftlingen. Es waren noch ziemlich einige Häftlinge da, dieser Baracke, in jener Baracke, das habe ich erst später, nachher habe ich das gemerkt. In unserer Baracke waren vielleicht 10, 15 Häftlinge noch, die auch nicht mitmarschiert sind oder die zurückgeblieben sind. Und dann auf einmal, ich kann mir vorstellen, dass es früh am Nachmittag war, wir haben wie Tote geschlafen. Da ist einer von draußen reingestürzt und hat gerufen, rasch, rasch, eilt euch, die SS kommt zurück. Und vor lauter Aufregung, vor lauter Erregung habe ich keine Schmerzen mehr gehabt und ich habe die beiden Freunde, wir sind alle aufgesprungen und ich habe die 2 Freunde, die neben mir waren, die habe ich mit rübergezogen. Gegenüber war die Latrine und wir haben uns dort in der Latrine
versteckt. Und wir haben dann durch die Ritzen geschaut, was passiert. Wir waren natürlich in einer ungeheuren Aufregung. Und wir haben da gesehen, dass von oben aus von den Wachtürmen ist runtergeschossen worden. Und die Baracken, wir konnten ja nur einen kleinen Ausschnitt durch diese Ritzen sehen, aber die 3 Baracken, die gerade uns gegenüber lagen, die sind in Brand gesteckt worden und die SS-Soldaten, die haben sich davor postiert mit Maschinengewehren und alles, was rausgelaufen ist, das ist abgeschossen worden und die, die nicht rausgelaufen sind, die sind natürlich lebend verbrannt. Wir haben uns, meine Freunde und ich, wir haben Angst gehabt, es kommt doch die SS, steckt auch die Latrine in Brand oder kommt rein. Und die sehen uns und da sind wir, über das Brett sind wir da runtergesprungen. Und ich glaube, das war das Schlimmste von der ganzen KZ-Zeit. Da sinkt man so ganz langsam ab. Und man weiß nicht, wie tief geht es, wo bleibt man stehen. Und wie dann, von ungefähr so tief in dem Kot stand, habe ich festen Boden unter den Füßen gespürt. Und der Geruch von der verbrannten Wolle, von dem Knistern vom Holz, von den Angeschossenen und nicht Toten, die aus den Baracken gelaufen sind, ich glaube, das war das Schlimmste, was ich jemals im KZ erlebt habe. Das war schlimmer, wie ich zum Tod verurteilt worden bin. כשיצאו לדרך לא יכולתי לצאת עם הצעדה. הלא הייתה לי דלקת בלוטות המפסעה והייתי חולה, ואמרתי לשני ידידיי שאני לא אוכל עוד להמשיך, שימשיכו הם לבדם בלעדיי, אני לא אוכל להרים את רגליי. מה אכפת לי, אמרתי, אם אמות כאן בבלשהמר, אם בין כה וכה עליי למות, מוטב שאמות כבר כאן בבלשהמר ולא על הכביש. ואז החליטו שני מכריי שהם יישארו עמי ולא ישתתפו באותה צעדה, ובלבד שיישארו לצידי. אנחנו נכנסנו לצריף אחר, לא לצריף שבו היינו אנו קודם, צריף אחר, והחלטנו לישון. כל אנשי האס-אס יצאו, זאת ידענו, יצאו עם הצירים האחרים לצעדתם, ובצריפים האלה היה ריק. רק לאחר מכן נודע לנו שהיה עוד אדם אחד או אחר, עוד זה או אחר, נחבא פה ושם בצריפים, אולי 10 או 15 איש עוד נשארו בצריפים. בכך הלכנו לישון, ופתאום אני יכול לתאר לעצמי מה היה אותו אחר הצהריים, אני מניח כי ישנו ולא ידענו מה נעשה עמנו. פתאום התעוררנו ושמענו צעקה, מהר החפזו, חוזרים אנשי האס-אס. מרוב התרגשות והפחד לא הרגשתי עוד את כאביי, קפצתי ומשכתי את שני חבריי איתי ועברנו למקום שממול, היה זה בית הכיסא הציבורי של המחנה, עברנו שם והסתתרנו והתבוננו מבעד לחריצים מה קורה, וזאת ראינו התחלו פותחים יריות מהצריחים מהמגדלים השומרים סביב על המחנה. אנשי האס-אס העלו באש את הצריפים אשר בהם הסתתרו עוד עצירים אחדים וניצבו אל מול פתחי אותם הצריפים ליד מכונות ירייה, וכשיצאו אנשים נמלטים מפני הלהבות של הצריפים העולים באש נורו מיד על ידי אנשי האס-אס עם מכונות הירייה. אלה אשר לא יצאו נשרפו חיים. פחדנו ידידיי השניים ואני כי גם לבית הכיסא יגיעו אנשי האס-אס, גם אותו יעלו באש. ואז קפצנו מעל לקרש וקפצנו למטה אל תוך הבור, והיה זה הדבר הנורא ביותר שבכל
ניסיונותיי שנתנסיתי בהם במחנה הריכוז כאשר ירדנו שם לתוך כאשר ירדנו שם שוקעים אט ואין יודעים עד איזה עומק שוקעים עד ששקענו והרפש הגיע עד לחזי, עד אז שקענו ופתאום הרגשתי קרקע מתחת לרגליי. ריח השריפה הזה, שריפת הצמר מן הצריפים, רשרוש האש, האנשים השרופים למחצה, הנורים למחצה ואינם מתים, כל אלה יחד היוו את החוויה הנוראה ביותר בכל חוויותיי במחנה הריכוז. היה זה גרוע אפילו מן הרגע אשר בו נגזר עליי גזר מוות. כן, מר אופנהיימר, כמה זמן התחבאת שם? Herr Oppenheimer, wie lange waren Sie dort versteckt? Ich weiß es nicht, ich kann es nicht sagen. איני יודע, Es איני gibt יכול לומר זאת. Momente, die man gar nicht mit der Zeit messen kann. כן, אני מבין אותך. Man hätte gedacht, es war 10 Jahre, es waren vielleicht 2 Stunden, 3, 4 Stunden, 5 Stunden. Es war jedenfalls schon späte Dämmerung, aber die Dämmerung kam ja, es war ja Januar, die kam ja ziemlich früh. Bis wir draußen vor der Baracke sprechen hörten, dass die SS, alle Lagertore sind auf. Und da haben wir um Hilfe gerufen. Und da kamen... Dass die SS was? Die SS ist fort. Die Lagertore. Es waren Häftlinge, die draußen sich zusammen unterhalten haben. Es gab noch ziemlich viele Häftlinge, die genauso durch irgendein Wunder gerettet worden sind wie ich. Nicht alle Baracken sind in Brand gesteckt worden. Es waren gerade die Baracken, die gegenüber von der Latrine waren, wo wir versteckt waren. Okay. Und nachher haben wir um Hilfe gerufen. Es kamen ein paar Mithäftlinge, natürlich jüdische Mithäftlinge rein. Die haben uns geholfen rausziehen. Wir haben uns mit Schnee, das Wasser gab es keins, wir haben uns mit Schnee gewaschen, so gut wie es möglich war. Und ja. ואחר כך הגיע הצבא הסובייטי ושחרר אתכם. Und dann gelangt die sowjetische Armee an und befreite dann euch. Kam die, ja, und das hat noch eine Zeit, das hat noch einige Tage gedauert. Die Deutschen sind nicht... כן, אני רציתי רק להגיע לתחנה הסופית, מר אופנהיימר. אתם שוחררתם על ידי הצבא הסובייטי. Ja, ich wollte nur an den Endpunkt gelangen. Sie wurden durch die sowjetische Armee befreit. ובלשהמר היא חלק ממחנה אושוויץ, נכון? זה אחד מהסניפים של אושוויץ. Blechhammer ist eines der Nebenlager von Auschwitz. Ja. ומה היה משקלך אז בקילוגרמים כאשר שוחררת? Und wie viel wogen Sie damals in Kilogramm? 78 Pfund, 39 Kilo. So, die Russen haben mich gewogen. Die Russen haben mich gewogen, wie ich aus dem KZ, wie sie mich befreit haben. היו אדוני היועץ המשפטי, יש רגעים אשר אין למוד אותם במושגי זמן. לנו נדמה היה כי המדובר ב10 שנים, אולי היו אלה שעתיים, אולי 3, 4, 5 שעות. הייתה זאת כבר שעת בין הערביים כשיצאנו משם, אבל היה זה עוד בחורף, כך שלא, אולי זה לא היה כל כך מאוחר. אנו שמענו מחוץ לצריף בית הכיסא, שמענו קולות, אנשים מדברים ואומרים שיצאו אנשי ה-SS, שפתוחים השערים. היו אלה עצירים אחרים אשר ניצולו גם הם על ידי איזה נס, הם לא כל הצריפים הועלו באש, רק הצריפים אשר ליד בית הכיסא. ואז קראנו לעזרה ובאו לעזרתנו אותם עצירים, יהודים אחרים, אשר עזרו לנו לצאת מתוך בור בית הכיסא. רחצנו בשלג, כי מים לא היו בידינו, רחצנו עצמנו בשלג, וכתשובות לשאלות נוספות, לבסוף שוחררנו על ידי הצבא הסובייטי מבלשהמר, אשר היה מחנה נספח למחנה אושוויץ. משקלי
בצאתי מן המחנה היה 78 ליטראות, 39 קילוגרמים, לפי שנשקלתי בידי הרוסים כאשר שחררו את מחנה הריכוז. דוקטור סרבציוס, יש לאדוני שאלות? Ich habe eine Frage. שאלה לי אחת אל העד. Herr Zeuge, Sie sagten, dass von der Fahrt von Theresienstadt nach Auschwitz, dieser langen Fahrt, das sind This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page-one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. זה חתמת אתה. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. אתה אוברשטרומבנציר, או אתה כתבנית. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.